זמן עסקים, פודקאסט העסקים של ישראל. שלום לכם וברוכים הבאים לפרק חדש של זמן עסקים. והיום, אם אתם מאמני או מאמנות כושר ואתם רוצים לעלות לשלב הבא בחיים שלכם, זה הפרק בשבילכם. אור גרמן, מה העניינים? בסדר גמור, הלאה, מה נשמע? מעולה, אז ככה, קודם כל טוב שאתה מגיע לנו לזמן עסקים, תודה שאתה מגיע. בכיף, כיף להיות כאן, אחלה מקום, ממש יפה פה, פעם ראשונה שלי, שפו על מה שהרמת. תודה רבה אחי, תודה רבה, אני מעריך את זה מאוד. שמע, אתה ככה, מה שאני מאוד אוהב ככה בסיפור, בדברים ככה שדיברנו לפני, זה שאתה מגיע, והיום אתה מלווה מאמני ומאמנות כושר, באמת ככה לעשות את הקפיצה הבאה אצלהם בעסק, ממש קודם כל לראות בכלל את העיסוק שלהם בתור עסק ולא בתור איזה תחביב נחמד שמקבלים עליו משכורת, וגם אתה מגיע לזה מתוך הניסיון שלך, מתוך הרבה מאוד שנים שאתה עוסק בתחום הזה ועשית את הדרך הזאת